חברת הכנסת מרב מיכאלי, בבקשה, 10 דקות. נשיא. תודה רבה, חברי השגריר עודד ערן. אני רוצה לקחת את המשפט שאמר הרמטכ"ל לשעבר, שר הביטחון לשעבר, בוגי יעלון, אני מצדד באינטרסים. ולהגיד לכם, אני לא מאמינה באינטרסים. אני מאמינה באינטרס של מדינת ישראל. זאת הזווית שדרכה אני מסתכלת על כל הסוגיה הזאת, ברשותכם וברשותכם. אני לא פרשנית. אני בחרתי להיכנס להנהגה של מדינת ישראל. אני פוליטיקאית. אני מסתכלת על הדברים מהזווית הזאת. מה יעשה טוב למדינת ישראל? מה יעשה אותה יותר בטוחה, יותר משגשגת, יותר שלווה ויותר נצחית? עכשיו, מהזווית הזאת, אני בודקת מול מה אנחנו מתמודדות ומתמודדים. כולם פה דיברו במילים מאוד עדינות. המצב ברצועת עזה הוא ממש על, לא על קרעי תרנגולת, הוא ממש רגע לפני התפרצות זוועת עולם. 95% מהמים בעזה אינם ראויים לשתייה. יש להם בין 4-6 שעות חשמל ביום. החוף בעזה סגור. ילד אחד כבר מת שם מהזיהומים, יש רבים אחרים ורבות אחרות מאושפזות מהזיהומים האלה. עכשיו, אנחנו בגאונות ישראלית, בנחישות, הצלחנו להתמודד עם סוגיית המנהרות. אנחנו כבר חיסלנו כמה מהן, אבל אני אגיד בזהירות שבגדול, גם חמאס יודע שבגדול בגדול עידן המנהרות תם. אנחנו בונים קיר סלארי, יש לנו הרבה מאוד אמצעים מאוד משוכללים להתמודד עם המנהרות. את הביוב המזוהם שזורם מעזה על חוף הים התיכון לאשדוד ולמעלה לאורך החוף, את זה אין לנו שום קיר סלארי שיעצור את זה. אין לנו שום הגנה מפני קולרה שאם חס וחלילה תתפרץ בעזה, כי בעזה אין תרופות, אין מים נקיים, אין סניטציה בסיסית בבתי חולים בשביל שהם יוכלו להתמודד עם הקולרה, היא תגיע אלינו ככה. עכשיו, יש חיסון נגד קולרה, אבל לא חיסנו אצלנו המון זמן, כי מי צריך חיסון נגד קולרה בכלל? איזה מין מחלה זאת? מאיפה היא באה? היא עלולה לבוא אלינו מעזה ממש בזמן כל כך קצר שלא נאמין שזה קורה לנו. יותר מזה, ככל שהמצב בעזה יותר גרוע, הסיכון להתלקחות המכונה ביטחונית, זאת אומרת שהם יראו עלינו ואנחנו נראה עליהם וזה יהפוך להיות המכונה סבב, הסכנה הזאת עולה. עכשיו, זה לא אני אומרת. אומר את זה הרמטכ"ל בקבינט, שוב ושוב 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 ושוב, ועוד פעם שוב, חודשים. חודשים ההנהגה של הצבא אומרת לדרג המדיני, יש משבר הומניטרי מתהווה שמהווה סיכון ביטחוני לישראל, והדרג המדיני לא עושה את מה שהצבא ממליץ לו לעשות. יותר מזה, יש גדר. רק תחשבו מה יקרה אם יתחילו לבוא ילדות וילדים, מבוגרות ומבוגרים, עם קנקנים, לבקש מאיתנו מים. פשוט יבואו בהמוניהם לגדר. מה נעשה איתם? זאת הסוגיה שאיתה אנחנו צריכות וצריכים להתמודד. עכשיו, מה קורה היום במדינת ישראל? פתאום, לפתע פתאום, הדרג המדיני שלנו בהנהגת נתניהו, שמזה 10 שנים, בהתחלה בכלל ניתק את הקשרים שלו עם הרשות כשהיא הלכה בפעם הקודמת לפיוס עם חמאס, גם עכשיו הוא לא ניתק את הקשרים, שגם ככה אין פשוט, אז לא צריך לנתק, אבל מעקם את האף, אבל לא מאיים איומים. אבל פתאום מדינת ישראל דואגת לאינטרסים של אבו מאזן ולא נותנת לפלסטינים את העוד מים שהיא מוכנה. הרי אנחנו מוכרות ומוכרים להם את המים, זה לא, אנחנו לא נותנים להם נדבות, משלמים לנו על זה. אותו דבר על החשמל.
בשביל להפעיל את הטיהור שפחים ובשביל שיהיה להם יותר שעות חשמל ביום. פתאום מדינת ישראל נורא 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 מתחשבת באינטרסים של אבו מאזן ולא רוצה לפגוע ברשות הפלסטינית, כי הרי כאילו לא מדברת עם חמאס. עכשיו אמרה פה פרופסור רונית, דוקטור, אני מחפת לך, פרגנת לך. אמרה חזרה ואמרה חמאס הוא פרטנר, כאילו מדובר באיזה אמירה מזעזעת, איך לומר, outrageous. כולנו יודעות ויודעים שממשלת ישראל מנהלת מסע ומתן עם חמאס. שוב ושוב ממשלת ישראל ניהלה ומנהלת מסע ומתן עם חמאס. ואם היא מכחישה את זה, היא משקרת לנו במצח נחושה. אבל כשנוח לה, היא הכי מנהלת מסע ומתן עם חמאס. יותר מזה, ממשלת ישראל בצורה מפורשת רוצה להשאיר את חמאס בתור כתובת שלטונית בעזה, בשביל שיהיה לה עם מי לעשות מסע ומתן כשהיא צריכה משהו. זאת אומרת, היא לא רוצה למוטט את שלטון חמאס. וכאן אנחנו צריכות לעשות את הכוכבית הגדולה מכולן ולשאול, מה בעצם ממשלת ישראל כן רוצה? אנחנו יודעות ויודעים בפירוש מה אנחנו לא רוצות. אנחנו לא רוצות קולרה, אנחנו לא רוצות זיהומים, אנחנו לא רוצות ורוצים אנשים באים לגדר, אנחנו לא רוצות בשום אופן סבב לחימה נוסף, זה רע לנו מאוד מאוד. מה ממשלת ישראל כן רוצה? אתם יודעות לענות על השאלה הזאת? כי אני לא. כי זה בעצם, אני לא יכולה לזכור מתי בפעם האחרונה ממשלת ישראל אמרה מה היא רוצה בחלום. נגיד בא דונלד טראמפ עם מקל הקסמים שלו, מנופף מעל עזה, בדיוק, שיקח את עזה אליו, אוקיי, האדון בשורה האחרונה זוכה, אבל משום שדונלד טראמפ לא ייקח את עזה אליו, מה ממשלת ישראל רוצה? אין, חברות וחברים, לממשלת ישראל שום אסטרטגיה ברורה למה היא הייתה רוצה שיהיה עם עזה. למה היא הייתה רוצה שיקרה בינינו לבין עזה? חוץ מהפנטזיה על זה שעזה תיעלם, כן, זה בסדר, כולנו חולמות וחולמים, בסדר גמור. אבל בסוף קמות בבוקר, וצריך להגיד מה אנחנו רוצות ורוצים שיהיה עם עזה. אז אני אומרת, אל תתנו לחברת הכנסת מרב מיכאלי את ההרגשה שהיא בכנסת, בלי הערות ביניים. למה לא? עכשיו אני אומרת לכם באופן מפורש, מה שצריך לעשות היום, זה לשמור על האינטרס הישראלי, וקודם כל לוודא שלא יהיה שהמשבר ההומניטרי המתהווה בעזה לא יקרה. עכשיו רק תחשבו מה יקרה אם באמת זה מדרדר למשבר הומניטרי, ואז יש על זה סבב לחימה, והם נמצאים בתוך גם כל ההפצצות, גם כל הלחימה, וגם עם המשבר ההומניטרי, גם מה זה אומר עליהם, נניח שלא אכפת לכם מהם בכלל, אבל מה זה אומר עלינו? ואין מה לעשות, מבחינת העולם יש לישראל אחריות, לא בלעדית, אבל יש לה אחריות על מה שקורה בעזה, כי היא שמה סגר על עזה. אולי ביטחוני מוצדק, אבל היא שמה סגר על עזה. התמונות המזעזעות שחזרו אלינו בבקלש ענק, והצרו את צעדינו ואת חופש הפעולה שלנו בסיבוב הקודם, אם זה יהיה יחד עם משבר הומניטרי, זה יהיה חמור לאין ארוך. ולכן לסיום אני אגיד, כי אדוני קם, ישראל צריכה לעשות היום מה שבאינטרס שלה, וזה לספק לעזה המים, לספק לחשמל. אם אפשר לעשות את זה דרך הרשות הפלסטינית, אדרבה. אם אי אפשר לעשות את זה דרך הרשות הפלסטינית, לעשות את זה בכל דרך אחרת, כולל מול חמאס. מצידי, לנהל מסע ומתן במקביל מול חמאס ומול הרשות הפלסטינית. הגיע הזמן להיות קצת יותר יצירתיות ויצירתיים, אבל בעיקר לשמור על האינטרס של מדינת ישראל. תודה.